חייב לומר שהברכה התקבלה ברוך השם. קורבן הלך לפני כמה זמן, הלידה קלה, הייתה הלידה הכי טובה ברוך השם. אנחנו נמצאים פה, ברוך השם, תורה. זכותו, כל אחד יקבל מה שהוא צריך. כאן, שאנחנו נמצאים, יד ציון, שקיבל, שלא רק שהוא רבן, ראש ישיבה, שכל כלל ישראל, כל תורה שבעל פה שיש לנו, כל תורה שבעל פה, זה הוא הראה למשה רבינו, את עקיבא, שובד עם תלמידיו, ופרשה דרכו עם רבינו משה רבינו, והוא אמר, יש כזה תלמיד חכם, אני עושה את בדרך, דרכי, בגורו, נתן לו לשמוע להשאיר, קשה בדבר, ואומר, הלוכה למשה מסיני, סומה, אז נפלה העיתוי של רבי משה רבינו. זאת אומרת שדבר שבעל פה ודבר שבסף הם כרוכים ביחד. אנחנו נמצאים גם כן ביום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, שבל"ג בעומר, וספרתי היום, אם אני לא טועה, בפרשת זמור, איפה שיהיה כתוב על תפילת העומר, אז ספרתי שנמצא בפרשה או המילה שבע בשבוע, או המילה שבת בשבתון, 33 פעמים בפרשה. לא רק ספירת העומר, אלא גם כן, המילים האלו. אז אנחנו צריכים, כמו שהרב מזכיר, צריכים לשמור שבת, בשבת זה תלמוד חכם גם כן, מישהו תלמוד חכם, ולהם מוצאי שבת, יש סיפור על הבעל שם טוב, פעם הוא ראה איך, הוא ראה אדם שאוכל לשבת, הוא אמר איך זה שמגיע לידו חילול שבת לראות, אז פעם הוא לא מחה, כאילו לא בין השמיים, שפעם הוא לא מחה על זה שגיזו תלמוד חכם נקרא שבת. אז צריכים לדעת שעלינו להקשיב לרבנים, להקשיב, לשמור שבת, ואז יהיה לנו כל מה שאנחנו צריכים, לא יהיה לנו דאגה ויוקר והנוחה בכך. ונגיש להדליק שם, והרגע נדליק פה כדי שנוכל לרקוד מסביב. ואני מודה לבחור שהוא ברוך השם מסדר פה את הכל כמו ששמעתם, היה לו שמחה במשפחתו, נבחר לו עם משפחתו בקרוב, וגם כל המשתתפים שכל אחד שהוא צריך או לעצמו או לעצמה זילות הוגון או זרע של קיימה או רפואה שיהיה הכל לקוף וישלח להם בזכות ועקיבא, נתן הנקאי ועקיבא בזכות ושמעון בר יוחאי ורפואה שלנו ושבקרוב בשנה הבאה תקשו תגידו לי שברוך השם לא התקבלה תפילות וגם אתם למדתם התפללתם, אתם ממשיכים להתפלל ושומרים שבת. אמן. אני לא יודע אם יש להם טלפון בבית, אבל בטוח 52
Ilo Nishmas, Adana Likai, Rabbi Akiva, Uzi Yagen, Aleinu. Kol Am שים לו. שים עוד אחד. יש לזה עוד אחד. נקבל על הסוף. Milchemes
Israel.